כשאתם מחפשים מתנה למישהו שאתם אוהבים, חשוב מאוד שהמתנה תהיה מותאמת ושימושית ומיוחדת שמאפיינת את מי שאתם נותנים לו את המתנה. תחשבו איזה מדהים זה שזיכרון מיוחד מכאלה שבונים את החיים יישאר איתכם לנצח ובדרך שמתאימה לכם. קרה לכם פעם שקיבלתם מתנה שנתתם בעצמכם? כי לי זה קרה, אתה חייב לשמוע. נסעתי לחינה של מכרה, 3 מגבות מקיטן, קיפלתי יפה, ארזתי באריזה מיוחדת, ונסעתי. 3 שבועות אחר כך, אירחתי את אותה חברה לארוחת ערב. מה הביאה לי? 3 מגבות של קיטן, וקופלות באריזה בחזרה. אצלנו זה לא יכול לקרות לכם, כי אצלנו כל מתנה היא בהקדשה אישית ובחריטה אישית, כך שהיא תהיה מותאמת רק למי שמקבל אותה. בטוח שלא תקבלו אותה בחזרה. אתם כבר קונים מתנה, תקנו אחת מיוחדת, שתרגש אותו ותרגש אתכם. יש לנו מגוון רחב של חבילות גדולות במחיר קטן. לחצו על הוואטסאפ ונבנה את המתנה.